מדוע אמנון יצחק פחד להתעמת איתי בטלוויזיה בערוץ 2? אני הייתי רב וראש כולל ומומחה לפסקי ההלכה ולמדתי במשך 17 שנים את התלמוד לעומקו ולרוחבו, עד שגיליתי שיש טעויות, סתירות ונושאים מגוחכים כמו שאני מראה בסרטונים. אז למה אמנון יצחק מפחד להתעמת עם אחד שקצת יודע ובקי קצת יותר טוב ממנו? הנה מה שהוא אמר. למה בעצם, אדוני הרב, אתה יודע, חושש לנהל עימות עם מר ידען? אם היו אומרים שאני בא לעימות, הייתי מתכונן לעימות. אם היו אומרים לי שאני בא ביחיד, אז אני ביחיד, אמרו לי ביחיד, באתי ביחיד. איזה תירוץ עלוב יש לאמנון יצחק, מה זה צריכים להזמין אותו? קודם כל הוא משקר, כי הזמינו גם אותי וגם אותו ביחד, ואמרו לשנינו שאנחנו נשב ביחד באולפן. לפחות זה מה שאמרו לי. אתה הולך לדון עם אמנון יצחק, ואמרתי בשמחה, וכשהתאפרנו, התבשר לי שאמנון יצחק לא מוכן לדון מולי. אבל מעבר לזה, מה שחשוב פה לציין, שבעצם אף רב לא מוכן לדון איתי, ואף רב לא ממש מתמודד איתי. יש כל מיני אנשים חוזרים בתשובה כאלה מפוקפקים, שמנסים להעלות אתרים ולהגיד תשובות, אבל אין אף רב רציני בעל שם שמנסה לענות, והסיבה היא שאין תשובות תכלס, אלא מהי? ופה הנקודה החשובה, בעצם הרבנים עצמם, עובדיה יוסף והרב שח וקניבסקי ויצחק יוסף וכל הרבנים שאתם מכירים, הם בעצמם קורבנות של הדת. הם בעצם שבויים בתפיסה שכאילו התלמוד, שכינה דיברה מגרונה, כאילו חז"ל הם קדושים, הם חכמים, ואם הם לא מבינים משהו, הם לא מבינים כי הם טיפשים, לא חז"ל. זה הקורבנות, זאת התפיסה השגויה, וזה מה שאני בעצם רוצה להסביר, שהרבנים בעצמם צריך לפקוח להם את העיניים.